חברים, זוהי עת קשה. ממשלת ישראל מגלה אוזלת יד נוכח הטרור הערבים, ואנחנו במחתרת היהודית הולכים לעשות משהו. חייבים לשים לזה סוף. כן. חייב לסיים את זה. אני מציע שנאסוף את ראשי הערים הערביות ונרביץ להם. לא מאוד, נחרה להם את הפרצוף. כן. רגע, רגע, חברים, יש לי הצעה. ניקח בקבוקי זכוכית ונזרוק עליהם על הראש. נזרוק עליהם מלמעלה, צודק, כן. ונרדם בראש. נקרא אותו. רגע. אני מציע שנעלה לחלונות, נשתמש ברובים, ונראה להם ברגליים. טוב מאוד. כן, בנג! יש לי עוד רעיון. אנחנו נגיד לממשלה לקחת אחריות, להעניש את הפושעים, ונעשה את זה בצורה מחאתית אומנותית, על ידי זה שנרסס גרפיטי בכל מקום של המילים תג מחיר. קיצוני! קיצוני! פשע שנאה! תתבייש לך, יקטלו אותנו, יעצרו אותנו! הנשיא אפילו מדבר... תתבייש לך, תלך מפה, פשע שנאה! קיצוני, תתבייש! לך מפה, יש גבול לכל דבר, אתה לא יכול להציע דברים כאלה! לך מפה, השתגעת לגמרי! לכל דבר יש גבול, תעצור, תפסיק מיד! יהודה עציון, שלום לך. שלום. היי, לא חשבתם אולי במקום כאילו כל מה שעשיתם לקחת גרפיטי, לעשות תג מחיר? מה עלה בדעתכם? תאר לך והייתם מצליחים, נניח, להוריד את השיקוץ, את מסגד אל-אקצא. מה היה קורה פה? כיפת הסלע, לא... כיפת הסלע. מה היה קורה? מה היה קורה? אני לא יודע בדיוק להגיד מה היה קורה, אבל כל מה שהיה, היה אחרת ממשהו היום. אבל הייתה משנה תיאולוגית סדורה לדבר הזה? תראי, הבניין הזה, כיפת הסלע, עומד 1,300 שנה ויותר על הר הבית. והוא 1,300 שנה יותר מדי. דהיינו, הבניין הלא נכון, במקום הלא נכון, במקום שהיה ויהיה בית מקדשנו. העניין הזה... בצורה, בעוצמות כאלה ואחרות, מרתיח את נפשו של כל יהודי מאמין. זה היה נכון אז, זה היה נכון היום. השאלה היא כמובן, מה שיטת הפעולה, מה צריך לעשות, האם די בתפילה ובכיסופים, כמו שהתנהלו הדברים כל ימי הגלות, או שהציונות לימדה אותנו אקטיביזם ופעולה ממשית. של היחיד? אתה היחיד יכול לכפות גאולה על כלל ישראל? לא, לא, להפך. אני הולך להגיד בערך מה ש... אתה ברוח שאלתך. אני לרגע חשבתי שזה הולך למקום של בואו נצא עכשיו. לא, כמובן, גם עכשיו צריך לעשות. זוהי גרסתי, לזה אני מחויב בעצם כל ימיי. אבל נכון הדבר שהגעתי למסקנה כבר מזמן, כן? אנחנו מדברים על משהו שהוא 30 שנה, יותר ממחצית חיי, אם כבר לאחרי הפרשה הזאת, שהרעיון לעשות את זה באמצעות קבוצה כל כך מצומצמת, מה ששימון קורא היחיד או היחידים, הוא לא רעיון נכון. והוא קצת דומה להצבת הפירמידה על קודקודה. קבוצה כל כך קטנה, אם אמנם זה רצונה ושאיפתה של קבוצה כל כך קטנה מעם ישראל, אז אין לזה לגיטימציה. ולכן הדרך הנכונה... מתי הקבוצה נהיית לגיטימית? באיזה סדר גודל? אני לא כזה דמוקרט שאני אגיד לך 51%, אבל אני כן אומר שזה ודאי צריך להביע ולייצג את רצונו של נתח גדול ועצום מן הציבוריות הישראלית. ואז, לדעתי, זה גם ישליך על ההנהגה. לא פעם אני אומר שכדי לכבוש את הר הבית צריך לכבוש את ההנהגה במדינת ישראל. מפני שהשיטה הנוכחית והמבנה הנוכחי והנורמה הנוכחית שמדינת ישראל... לבשה מתחילתה, מבלי שנזכור את 70 שנות ההתפתחות, הוא כזה שלא הולך לטהר את הר הבית ולבנות את המקדש במקום האחיזה המוסלמית של 1,300 השנים האחרונות. ולכן נחוץ שינוי רדיקלי, שלא לומר מהפך, אבל אני לא רוצה לדבר על מהפכה במונחים האלימים, אז אני רוצה לחזור אותך לימי המחתרת. הרי סך הכל כולכם הייתם מבניה המובחרים של הציונות הדתית. שרתם, הייתם קצינים בצבא, לוחמים וכו', ואתם מחליטים לעשות משהו, כאילו בעצם לוותר על מדינת ישראל. להיות אנרכיסטים, להיות נגד הממלכתיות. יש יסודות אמת כמובן בדברים שאתה אומר. הראיה שמשפטנו ונדונו וישבנו בכלא. אבל שים לב שאפילו הלשון המשפטית היבשה דיברה אז על קשירת קשר לביצוע פשע. דהיינו, הפשע הגדול עוד לא התבצע.
כי מה שהיה באמת זה הבנה שלנו והתגייסות שלנו ליצור תוכנית פעולה וגם להכין את האמצעים. זה מה שנעשה. מכאן והלאה היו ויכוחים אין קץ, ומעולם לא נקבע לא תאריך וגם לא הרכב. אני אגיד לך שלמשל לפי התוכניות שהרצנו אז, היו נחוצים לפחות 40 איש. תשאל אותי אם היו ארבעה, לא היו. אם היה אחד, גם כן מסופק. אבל לשים את המטענים נגיד לראשי העיריות, כאילו... אז זה פרשה אחרת, הרי פרשת המחתרת היא מה שנקרא קונגלומרט של דברים שונים. העניין של הפעולה נגד ראשי הערים או נגד ראשי המחבלים, שאז כפי שראוי לקרוא להם, הייתה יוזמה שתחומה בחודש אחד. אתה זוכר שזה התחיל ברצח הנורא בבית הדסה. כן. וכתגובה, אנשי חברון החליטו להוציא לפועל תגובה שמכוונת אל ראשי המחבלים תוך חודש. ובאו אליי ואמרו, אתה מוכרח להתגייס, אתה מוכרח להשתתף, ולא רציתי. אמרתי, דווקא בגלל שאנחנו מחויבים, אם אמנם אנחנו מחויבים לדבר כל כך גדול בהר הבית, אז זה עירוב מין בשאינו מינו, זה דברים כל כך שונים, כל כך רחוקים. אבל כמו שאתה יודע, בוא נעשה שאתה על הר הבית, כי אתה בעיקר מזוהה איתו. אתה פועל בעניין במשך עשרות שנים. סביב הר הבית חיים מאות אלפי יהודים שמתפעלים שלוש פעמים ביום לבניית בית המקדש ושנחזור לציון וכו' וכו'. תנסה להסביר לי, לנו, את התאום העמוקה בין השגרת יום-יום שלהם שהם מדברים על משהו, שנמצא ממש מעבר לשכונות שלהם, ובפועל הם מתייחסים אליך כאל כמעט מורד במלכות. איך זה יכול להיות? תראה, היה לנו מקדש, הייתה לנו ממלכה, היה לנו מלך דוד וצאצאיו ויורשיו. ה-DNA של עם ישראל היום, או במאות השנים האחרונות, הוא לא כזה. ה-DNA קידש את הגלות כנורמה, את הגלות כנקודת מוצא, את הפיזור, את קוצר היד, את חוסר היכולת לעשות דבר של ממש, מלבד להתפלל ולרצות. ואני אומר, לזכותו של עם ישראל, אין עוד עם כזה שהתפלל ורצה בכל מאות השנים האלה, בכל תפוצותיו, באמת באמת רצה. אבל התרגום מן הרצון אל המעשה היה קטוע, ובמידה רבה עודנו קטוע. אני רוצה לשאול לך שאלה שאני מסתובב איתה, תהייה שאני מסתובב איתה כבר שנה, שנתיים, מאז תחילת פרשת אלאור עזריה. הייתי בהפגנה הראשונה שהייתה לתמיכה במשפחה, או הסתובבתי שם בכיכר רבין, לא ראיתי כמעט אף אחד מההתיישבות ביהודה ושומרון. ראיתי אנשי רמלה, ראיתי אנשי לוד, אנשי יפו, לא ראיתי את ההתיישבות. המעשים שעשה אלאור עזריה, ללא כל ספק פחותים בחומרתם, ברמת התכנון, ממה שאתם עשיתם. הורשע בהריגה, אבל ירה במחבל, כל הנסיבות מוכרות. בכם הייתה תמיכה עצומה של כל ההתיישבות ביהודה ושומרון. אתה מסוגל להסביר, וצריך להגיד את האמת, הייתם מאצולת ההתיישבות הלבנה. אתה יודע להסביר... אשכנזית. אמרתי הלבנה, כולנו מבינים מה זה הלבנה. זה משנה. אתה יודע להסביר לי את התמיכה הלבנה הזאת שלכם, שאתם קיבלתם אז, מול הדממה הזאת בעניינו של אלאור עזריה, המזרחי, מרם לעכשיו, בהתיישבות. חזק. אין לי הסבר מספיק טוב. אני יכול גם לומר על עצמי, די הפנמתי שהפעולה שלו בפקודה. או נקרא לזה לא בפקודת הממלכה ולא על ידי הממלכה, ובמקרה של אלאור לא על ידי הצבא, אלא ביוזמה אישית, היא לא דרך נכונה. אני לא רוצה להיכנס, גם לא נוח לי לפרשת אלאור. לא, תהיה לי רגע סוציולוג של המתנחלים, כי אתה מתנחל הרבה מאוד שנים. איפה שקלמן אומר לך שזה הצד השני של המטבע, שאתה רוצה לגייס לבבות ברגע שאנחנו מתחמקים ומתעלמים מציבור כזה גדול שתמך במעשה התיישבות, אולי באמת את מעשה המרכבה הגדול שאתה רוצה לעשות, אם לא תראה שאתה איתו, הוא לא יראה לך שהוא איתך. עכשיו, גזענות גדולה יותר מאשר ארץ ישראל השלמה. אין לי תשובות מוחצות בעניין הזה. אולי אני סוציולוג כושל, קלמן, אבל אין לי תשובות מוחצות. הייתה תחושה בציבור אז, בציבור ש... אני גם לא דובר ההתיישבות, כן, אתה אומר ההתיישבות. הייתה תחושה באמת שזה, נאמר ככה, הבנים שלנו, האחים שלנו, ואנחנו בעצם. ואנחנו הזה עבד חזק. אנחנו הזה לא עבד ולא עובד במקרה של אלאור עזריה.
אפשר להצטער על זה. אפשר מאוד להצטער על זה, אבל אנחנו נדבר על זה, ואנחנו תהיה איתן דניאלה וייס, ואנחנו מדברים על הדברים האלה. אנחנו חייבים לסיים, יהודה עציון, תודה רבה לך.